אני לא מאמין, אבל אני מתגעגע לבית הספר. יואו, גם אני. במיוחד להפסקות. לצאת מהזום הזה כבר. באמת הגיע הזמן שתצאו מהמסגרת הזאת. לחזור לחטיבה, לתיכון, זה חשוב. לחזור לשגרה שלנו. בגלל זה התחסנתי. גם אני התחסנתי. גם אני. גם אני. גם אני. ברור שהתחסנתי. לא רק בשבילי, גם בשביל החברים שלי. יפה. לזה קוראים אחריות חברתית. הנוער של היום יודע לתת כתף. בכיף. אז בואו נצא מזה. יחד. נתחסן ונצא מהמסקים. נקבל פטור מבידודים. נקבל תו ירוק. ונוכל להיפגש גם אחרי הלימודים. וזו הגנה גם לצוותי ההוראה. הורים, בבקשה, לכו עם הנוער להתחסן. נעוד אל מדרסה מתטעמין, מן אזלי ומן אזלי ג'מיע. בשביל כולנו. בשביל סבא וסבתא. לשנה טובה. חוזרים ללימודים בכמה צעדים. חוזרים ללימודים מחוסנים. מידע באתר משרד החינוך. ושיהיו לנו בריאים.